היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום רציתי לזכור עבורכן מוצר שבלב שלם אני אומרת שלא חשבתי שהוא יעבוד. זה המוצר, זה מוצר חדש לחלוטין מבית לייף, אני כן ראיתי כאלה מתרוצצים להם ברשת. יש לזה בוודאות יתרונות ובוודאות חסרונות, ואני אדבר על כל הדברים הללו ממש עכשיו. אינטרו. אז מה זה? מה זה הדבר הזה בעצם? זה Life Brush Cleanser Machine. מכשיר לניקוי מברשות. 30 seconds cleaning action for all hair types. 8 brush size options. זה עולה 69.90. אני יכולה להגיד שאני כן הייתי באתרים סטייל אלי אקספרס וכאלה, ואני מצאתי כאלה ב-50 שקלים, ב-40 שקלים, כאילו 69-70 שקלים. וזה שאני יכולה לקחת את זה מיד ולא צריכה לחכות חודש עד שזה יהיה אצלי, אני מרגישה שזה סביר. הדבר הזה, זה מה שכתוב מאחורה, זה כל ההוראות שיש. אין בפנים שום הוראות. אני כבר עכשיו יכולה להגיד לכם שזה מופעל על ידי סוללות, וזה לא מגיע עם סוללות. זה מופעל על ידי שתי סוללות AAA, AAA, זה הסוללות הקטנות יותר, כמו שיש בשלטים. אני קניתי סוללות AA, כי זה מה שאמרו לי שם, וזה פשוט לא נכון. אז אני לא מאשימה אותם, זה מוצר חדש, האנשים בסניף שלי הם סופר חמודים, וטעויות קורות, זה סוללות, אני אמצא מה לעשות איתם. זה מגיע עם הידית, עם הצ'וקצ'יק שנכנס לידית, עם הכוס, ספל, מיכל, ועם הסטנד, עם המטעמי סיליקון. תכף הכל יהיה ברור. זה המיכל, אפשר לשלוף את הדבר הזה ולנקות, להוסיף את זה. הדבר השחור הזה הוא בעצם מונע השפרצה, כלומר כל מה שקורה בפנים בתוך המיכל, אז הוא לא ממש יכול לעלות למעלה ולצאת החוצה. מה שכן, כאילו יש פה מין גומי כזה מסביב, הוא לא יושב ממש טייט, הוא לא יושב כזה טוב, ודי, כאילו מצד אחד קל להוציא ולהכניס, מצד שני צריך קצת לשחק עם זה כדי שזה יושב ממש טוב, והנה עכשיו הצלחתי וזה יושב טוב וכל הכבוד לי. הדבר היחיד ששמתי פה זה קצת נוזל כלים ומים. מים רגילים, לא חמים, לא שום דבר. אני חושבת שהיתרון של מכשירים מהסוג הזה על פני פשוט לחפוף את המברשות רגיל ידנית, זה שזה מייבש את המברשת מיידית. כאילו פעם, לפני שנים רבות, אתמול הייתי צריכה לתאם עם עצמי מתי אני הולכת לנקות, בהתאם לזה שיהיה לי לפחות איזה כזה יום שלם שאני אתן להן להתייבש, ושאני לא אצטרך להתאפר. אז נגיד הייתי עושה את זה בשבת בבוקר, אם אני לא צריכה לצאת כל יום שבת. אבל כאילו זה בסה, אתן מבינות, אם אני עושה את זה בערב, אני לא יכולה להיות בטוחה שבבוקר הן כבר יהיו יבשות. כי זה מברשות, חלקן מאוד תחוסות, וזה בעיה. דרך אגב, את הלוק הזה צילמתי ממש עכשיו, ואני לא יודעת איזה מהסרטונים האלה יעלה קודם, לדעתי הסרטון סקירה הזה יעלה לפני שהלוק יעלה, אז אם אני אתכם לראות את המדריך, פשוט תחכו קצת ואז הוא יעלה גם, אוקיי? אני אעבור להדגמה, אז יש לי את המכשיר הזה, הוא מסתובב, יש פה צ'ופצ'יק שבקצה שלו יש מין משולש, לכל אחד מהסיליקונים יש גם משולש בקצה שלו, והם מתלבשים אחד על השני ממש טוב. עכשיו, אמורים לקחת את הסיליקון ולשים אותו על המברשת, שאין לה לאן לזוז, ולשים את הסיליקון על הדבר. ברגע שעשיתי את זה, אפשר לראות שזה מסתובב, והסיבים ממש נפרסים, וככה כשעושים את זה בתוך הנוזל, אז בעצם זה מנקה את הסיבים, וכשעושים את זה מחוץ לנוזל, אז זה מייבש את המברשת. מדהים. עכשיו, הם אומרים להחליף את המים אחרי כל שימוש. אני לא עשיתי את זה. אני החלפתי את המים כשהם נראו ג'יפה, שזה יתרון של הדבר הזה בגלל שהמיכל עצמו הוא שקוף. אז אני עכשיו אעבור על המסקנות שלי אחרי שימוש במוצר הזה, ועל היתרונות ועל החסרונות שלו, ואתם תוכלו להחליט בעצמכם אם זה שווה לכם את זה. אחד היתרונות המיידיים של זה, זה לאנשים כמוני, וזה שיש מקום לכל דבר. למעשה אני יכולה לאחסן את זה, כאילו אפילו זה יושב על זה בצורה די מושלמת,
וברגע שלא יהיו פה נוזל ולא תהיה סכנה שזה ייפול כל הזמן, אז אפשר להחסן את זה בצורה די נוחה כשכל החלקים מחוברים אחד לשני. יתרון נוסף שכבר אמרתי זה שזה מייבש את המברשות מיד. לדעתי זה גם מהיר, אולי זה לוקח פחות ואולי זה לוקח את אותה כמות של הזמן, אבל זה גם לא שובר לי את הגב, כי אני לא צריכה להתכופף מעל הכיור, אני יכולה לעשות את זה, להחזיק את זה ולעשות את זה באוויר, אני לא צריכה להסתכל על זה יותר מדי כשאני עושה את זה, זה בעיקר כזה לחכות, אין את כל השפשופים וכל הדברים האלה, וברגע שעשיתי, אני מחזירה את המברשת למקום שלה, ואני יכולה להשתמש בה מיד, או באותו ערב, או באותו בוקר וכן הלאה. יתרון נוסף זה שזה די נייד, כלומר במקום מסוים אני כן רואה את עצמי לוקחת את זה איתי לאנשהו, אם אני צריכה, אם אני יודעת שאני הולכת להתאפר יותר מפעם אחת פעמיים, אז אני אולי אקח את כל המברשות שלי ופשוט אעשה רוטציה, ואולי אני אקח גם את זה אם אני יודעת שאני הולכת להישאר זמן מה במקום מסוים. זה שצריך להשתמש בסוללות זה כאילו טוב ורע. זה טוב כי אני לא צריכה שקע, אני לא צריכה לטעון את זה, אני לא צריכה לעשות את כל הדברים האלה, וזה רע כי אני קצת מרגישה שאחרי פעם אחת שעשיתי כמעט את כל המברשות שלי, די נגמרו לו הסוללות. אז אני לא יודעת אם זה נכון, אני לא יודעת עוד כמה שימושים יש בזה, אבל אני מרגישה שכשהתחלתי, כאילו בשימוש הראשון, זה היה הרבה יותר חזק מאשר השימושים שיש לי לזה עכשיו, אחרי שעשיתי את כל המברשות. אז אולי אני מדמיינת את זה, אולי סתם בסוף נשארו לי כמה מברשות שכזה, הן היו יותר דחוסות. קשה לי להגיד, אבל אני די בטוחה שהסוללות די נגמרו אחרי כל השימושים האלה, וגם כשהשתמשתי בזה רצוף, אז זה כן התחמם קצת. אני לא יודעת אם זה רע או לא, אבל סתם שתדעו. זה לא ברמה שאי אפשר היה לגעת בזה, זה פשוט היה ברמה ששמתי לב. פעם נוסף שצריך להתייחס אליו זה המחיר. אני חושבת ש-70 שקלים לדבר הזה זה לא בשמיים, אבל זה גם לא זול בטירוף. מצד שני, אני לא חושבת שהייתי סומכת על המוצר הזה אם הוא היה עולה לי 20 שקלים. כאילו, אם זה היה עולה 20 שקלים, כנראה שלא הייתי קונה. זה משהו פסיכולוגי כנראה. המחיר בעיניי הוא סביר. כלומר, כן, אני הלכתי וקניתי את זה ברגע שראיתי תמונה של זה צצה באחת מהרשתות החברתיות, כי ניקיון מברשות זה משהו שמאוד מדבר אליי, כי אני שונאת לעשות את זה בטירוף, וזה לא יחזב אותי. חיסרון נוסף זה שזה החלק הכי קטן, זה הבית סיליקון הכי קטן שיש, ויש לי מברשות כמו המברשת הסופר מלוכלכת הזאת, היא לא הייתה שחורה בעבר, שכאילו זה פשוט לא מחזיק אותה, אז אני לא יכולה לנקות עם המכשיר הזה שום דבר שהקצה של המברשת שלו הוא צר מדי, כי זה לא כזה קטן. כאילו אני קצת שוקלת לזרוק את כל המברשות שיש לי שאי אפשר לנקות עם זה, כי אני כן מאוד אהבתי את הדבר ואת הצורה שבה מנקים עם זה, אבל זה חיסרון. אז אם יש לכם מעט מברשות ואתן חושבות שאולי חלקן לא יהיו רלוונטיות לזה, אז קחו בחשבון. מה שכן, הקטע הכי גדול הוא הרבה יותר גדול מהמברשת הכי שמנה שיש לי. אז כאילו אם יש לכם מברשות קבוקי וכאלה, אני חושבת שזה כן יעשה עבודה טובה. שתדעו. חיסרון נוסף זה עם מברשות שהן יחסית דחוסות. המברשת שהשתמשתי בה היום כדי לטשטש את הקונסילר, זו המברשת של ביוטיקר מספר 20. הייתי צריכה לעבור עם המכשיר פעמיים כדי לנקות אותה, כלומר שמתי, עשיתי בנוזל, עשיתי באוויר, לא ניקה את הכל, עשיתי בנוזל, עשיתי באוויר, ניקה את הכל. אז סתם שתדעו, וגם היא לא התייבשה לחלוטין, אבל אני חושבת שזה בגלל שעשיתי אותה יחסית בסוף, ואולי הבטריות כבר התחילו להיגמר, שוב חיסרון משמעותי בעיניי, ואולי לא, ואולי זה פשוט כי היא דחוסה, כי גם השתמשתי איתה, אז כאילו זה לא ממש פרס לה את הסיבים עד הסוף, כי יש המון והם מאוד מאוד דחוסים. אז זה משהו לקחת בחשבון, אם יש לכם בעיקר מברשות דחוסות, זה כאילו לוקח פעם פעמיים, אבל כאילו אחרי הפעם השנייה, היא הייתה מאוד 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 נקייה, והן כאילו מריחות טוב שוב, וכאילו זה מאוד מנקה, אני מרגישה, כשזה כן מנקה. תכלס, אני סופר מרוצה, זה הרשים אותי בטירוף, אני כאילו הרגשתי בלונה פארק, אני כזה עשיתי את זה, הוצאתי והייתי בשוק, הייתי בשוק שכל פעם מחדש זה יבש, וכל פעם מחדש זה מריח טוב, וכל פעם מחדש המברשת נקייה. האם זה עובד? 100% כן, זה לחלוטין עובד, זה עובד מעולה אפילו, ואני ממליצה למי שיש לה הרבה מברשות, למי שאין לה זמן כל כך לחפוף, שאין לה ממש ימים שבהם היא לא מתאפרת,
אולי למאפרות שרוצות ככה לחטא וממש לנקות מברשת טוב בין צבעים עם עוצרי קרם וכל מיני דברים כאלה. תקשיבו, זה מהיר וזה עושה את העבודה וזה נייד. אז אם מעניין אתכם לבדוק את זה, אני ממליצה בלב שלם. אתן יודעות שלא הייתי ממליצה אם לא הייתי מאמינה בזה. אני רק אגיד ככה בסוף שללייף אין מושג מי אני. הם לא שילמו לי כדי להגיד את זה, הם לא נתנו לי את המוצר במתנה, הלוואי והם היו נותנים לי אותו במתנה, הם לא נתנו לי אותו במתנה, וזו דעתי הכנה כמו כל הדעות שלי פה בערוץ. אז אני מקווה שנהנתן מהסרטון הזה, אני מקווה שאם זה משהו שחיפשתן, אז אולי מצאתי לכן איזשהו מכשיר מבין הרבים שיש בשוק הסיני, שמתוך הניסיון שלי הוא אכן עובד, ואם ניסיתם אותו והוא לא עבד לכן, או אם ניסיתם משהו אחר והוא עבד לכן, אז פשוט תשתפו אותי ואחת את השנייה פה בתגובות. וזהו, אני מקווה שנהנתן, תודה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.